ערב טוב וברוכים הבאים להגרלה חדשה מסוגה. הגרלת השחקן הנוסף. מי יהיה מאושר שהשלים את הסגל של יום שישי? אם כן, זוהי הגרלה חדשה מסוגה שבקרוב אפרט את הפרטים אודותיה. שלושת המועמדים שלנו היום בהגרלה הם נועם שחם, דור פורט ונפתלי ליברמן. ההגרלה הינה בשיטה ייחודית כאשר נשלחה לשוורץ תמונה של הכדורים כפי שהם עומדים כרגע, והוא למעשה בחר את השחקן הנוסף. אז קדימה, בואו נגריל ובואו נחשוף את זהותו. שוורץ בחר כמובן את הביצה השמאלית, ביצה ג'. אני לא אשקר, אני חושב שכולנו ידענו שיבחר את הביצה הזאת, אך ההגרלה זו הגרלה, וכעת בואו נחשוף מה עלה בגורל ביצה ג'. והשחקן המאושר, שחקן שהצטרף אלינו ביום שישי, שישלים את ה-15, הוא דור פורט. כן שקו, דור פורט.